אז אנחנו בינתיים נתחיל לשחק. כמו שאתם יודעים, בשנתו סוף סוף יצא. בטח אתם לא מכירים רובכם את התכונות שלו, אז הסרטון הזה נראה לכם. נתחיל עם הצו לאיזה. כמו שאתם רואים, אני 142. כרגע אנשים הכי הרבה כבר סיימו את זה, כבר 2,000 אחי. אנשים, זה הרבה. בקיצור, מה שרציתי לחפור לכם, למה כל זה אני חופר לכם? כי זה אומר, כאן, היית משחקים בשנתו, אתה מגיע, את זה כבר סיימתי, את זה סיימתי, כן, זה קל לסיים. היית מגיע לכאן, 3,000 גביעים, חייבים לעשות את זה. אוקיי, בסרטון הזה אני אראה לכם קרוב, וננסה גם להגיע ל3,000 גביעים. נתחיל עם כמה אחרי הסולו, אני מקווה מאוד שלא כולם יהיו בשנתו, כמו שזה תמיד ככה. אם לא, מטורף. אם כן, גרוע. אוקיי, כולם בשנתו. אוקיי, תסתכלו, כאן כי עוד חתיב כתב ברול סטארס. אוקיי, לא, אני לא אוהב את זה שכולם בשנתו. את הבשנתו הזה אני יכול פשוט לראות עליו מרחוק ולהרוג אותו בקל. אבל הנה, עכשיו בדיוק מישהו מגיע עליי. אתם יודעים מה? אני לא נוב, אבל אני פשוט לא רוצה להפסיד עם בשנתו קביעים. אז אני אתחבא כאן. עד שמישהו יגיע ויגיד לי שלום, אני רוצה להרוג אותך, סתם עד שיהיה כמה אחרי פשוט. אוקיי, זה לא טוב. בשנתו הזה מטורף, רק שהוא לא יגיע אליי. אוקיי, הלכתי, לא, הלכתי, הנה הלכתי, לא הלכתי, למה? אוקיי, 50 אנשים, 4 גביעים. טוב, זה לא הלייזר הכי טוב כמו שראיתם, זה גרוע, אמנם זה עושה רע, אבל זה לא כזה טוב. הצד חונף, זה די טוב. נשחק עם זה, אבל לא כמה אחרי, כי כולם משחקים כמה אחרי. כדור ברור לרוב הסיכוי שננצח. כאן הלייזרים שלנו מוכפלים בכמה, זה הרבה יותר טוב. אוקיי, כולם בשנתו, אבל אני היחידי שעם כנף כזה. גמור, אוקיי. אני אעשה לנצח. החברים שלי בקבוצה בלי זה. אבל זה הכי טוב, מי שלא יודע. זה הכי טוב. כאילו, לא, הצהוב הכי טוב, אבל אם אתה רוצה... זה הכי טוב. לא, נו, וואי, זה קשה רצח לשחק בשנתו. סליחה שאני חופר לכם, אבל זה המציאות כרגע. אם אני מפסיד, זה גרוע. הפסדנו 1-0 להם. תכתבו לי בתגובות איך אפשר לנצח ככה. איך אפשר. כולם רוצים כבר לעלות עם בשנתו קביעים. מה אכפת לכם? אוקיי, לא הבנתי. מה קרה פה? הנה, רפת! אוי. כמעט 1-1, כמעט. אתם ראיתם את זה כמעט 1-1. כמעט גם הרגתי אותו. אוקיי, זה במשחקים הקשים. איפה הלייזר הזה? אני רץ צהוב לנצח. הצהוב הכי טוב כנראה. אין לי מושג. אין לי מושג מה הכי טוב, מה אתם הכי אוהבים. תרשמו לי בתגובות. אני הכי אוהב את הצהוב ספציפית, אבל אני רוצה להראות לכם את כל התכונות משחק. כי כנראה שתפסידו עם התכונה הזאת. טוב, אז זה לא מוריד לכם, אמנם אתם לא רואים שזה מוריד לכם, אבל זה מוריד לכם משחק הבא כשאתם מנצח. חד משמעית. זה יותר טוב. תסתכלו, כבר סיימתי שני אלה. 125, 250. אוקיי, כפי שאתם רואים, חרב חטא זה הכי טוב כרגע. משחק כדור ראולר. מקווה שננצח. כשנגיע למשחק של 3,000 גביעים, אני אעשה. עוד לא הגעתי ל3,000 גביעים, אבל כפי שאתם רואים, זה משחק קל הולך להיות. אני אראה לכם אותו מכיוון שזה לא כולם בשנתו, רק אנחנו בקבוצה. אז זה הולך להיות משחק כאן. בקלה אני מנצח כאן, הנה, כבר 1-0 לנו. וכבר נשאר עוד אחרי שזה. אני עושה להם נקמה, תביא לי את הכדור, תמסור. אוקיי, הוא אגואיסט. וגם אחתי, לא רק אגואיסט.
גם מחטיין חבר'ה, הוא גם מחטיא וגם אגואיסט, פשוט לא יאומן. אוקיי, אני הבאתי שתי הגולים. אוקיי חברים, זה היה סרטון להיום, כנראה אני צריך לעשות כמה חלקים בשביל להגיע ל3,000 ויים, אבל כפי שראיתם את כל התכונות, אני הכי אהבתי את הצהוב וניצחנו איתו גם. אז עד כאן הסרטון, אני יודע 5 דקות זה לא הרבה, אבל זה כרגע מה שאני יכול להוציא. אם אתם רוצים חלק 2 לסרטון, תכתבו לי בתגובות. רוצים חלק 2 לסרטון, שימו לייק וסאב ותירשמו לערוץ של אחים שלי, אני אשים לכם קישור בתיאור. אז עד כאן להיום.